השני, בואו נשתמש במסכה, ואני חושב שאנחנו נצא ככה לשמור אצלנו, הקיבוץ נמצא במצב במטו, ואין לנו כמעט מבודדים, בעצם אין לנו מבודדים בתוך הקיבוץ, גם עם מקרי הקורונה שהיה לנו נגמר בינתיים בצורה טובה. אנחנו יודעים להתמודד עם זה, הקיבוץ חזק ומקשיב ועובד לפי הנהלים, אנחנו רק צריכים פשוט לשמור עליהם, להמשיך לשמור כמה שיותר, ואנחנו נמצא בזה בשביל. משה חזר אלינו? כן, הנה עכשיו, שנייה משה, עוד שנייה. זהו, בפנים. רק צריך אולי לפתוח אותי. אתה משחרר אותו. שומעים אותי? יופי, כן. אני מצוין. יופי. ערב טוב לכל החברים. זה היה ממש בשנייה האחרונה שאני נכנסתי, ואני קודם כל רוצה להגיד איזה 3-4 מילים, את ה... להגדיר את זה, את התודעה הנרגשת על, על הקהילה המדהימה שיש לנו ועל העזרה שאני מקבל, ובכלל אילו לא הייתי חולה קורונה שעדיין לא הצליח לצאת מזה, הייתי מסכנים פה את כל הקיבוץ, יש לי חגיגת עוגות ואוכל בסוף. אז אני מקווה בימים קרובים לצאת מהמחלה, ואני באמת אומר את זה בהתרגשות ענקית, את ההתגייסות של הקהילה, את העזרה לאנשי הגיל השלישי, מקווה שכל המצב ישתפר. עכשיו, הסיבה העיקרית שבגללה רציתי להיכנס זה כי אנחנו עלה בדעתנו הערב, ממש עכשיו, למשפחה לעשות, כיוון שאין אפשרות לעשות שבעה, אז בקצת ימים שנותרו, לעשות בבוקר בין 10-12, לפתוח זום מיוחד של השבעה, ושחברים שירצו יוכלו להיכנס ולהשתתף, וככה שיחה חופשית ו... ברוח ימי הקורונה לעשות מעין שבעה וירטואלית כזה. ושוב, תודה רבה לכולם ולילה טוב. משה, אנחנו נעזור לך, כי זה רעיון טוב. אוקיי, 100%. יופי. נדבר איתך מחר עם חמותה ונראה איך עושים את זה. בהחלט. תודה רבה. לילה טוב. לילה טוב. לילה טוב, טוב, השתתפות של כולנו בצער. כן. אם יש למישהו איזושהי התייחסות או דברי סיכום או כל דבר אחר, וזה הזמן, זה לא... קיש... שומעים? זהו, קיש לימד אותי שבנחשוב מסיימים באינטרנציונל, אז שנדע באמת ימים יותר טובים. וזהו, בבריאות, ושוב תודה לכולם, למי שעושה את מלאכתו מתוקף תפקידו ולמי שמתנדב גם בימי שגרה ובוודאי בימי חירום. אז בוא נתור. משה יצטרף עכשיו עם הוידאו, אבל זהו, ירד. בסדר, נמור. חברים, אז כל טוב ולהתראות. רק אני עוד דבר קטן, היינו 60, הצלחנו להגיע ל-60, אני לא זוכר כזה אירוע, באמת, חוץ מאירועים בחוץ בשבועות שהיה אוכל, אבל זה בלי אוכל, אז להגיע ל-60 איש, וואו, שפור, לילה טוב.